מה קורה חברים? כאן עידן in the clash, והיום אנחנו הולכים ללמוד איך לעצור את הקלף החזק החדש והמטורף, האליט ברבריאנס. כן חברים, הקלף הזה נכנס חזק למטה, כולם משחקים איתו, הוא פשוט קלף חזק, והיום אני הולך להראות לכם באמת עם אילו קלפים צריכים להשתמש כדי לעצור את הקלף הזה. הקלף הראשון שאני רוצה להראות לכם, שהוא הקלף הכי טוב נגד האליט ברברים, הסקרמי. הקלף הזה הוא באמת הקאונטר הכי טוב שאני יכול למצוא ולהגיד לכם עליו כנגד האליט ברברים. לבדו הוא צבע אותם באמת מאוד בקלות. כמובן שצריך לקחת בחשבון אם שמים עליו זאפ או שמים עליו לוג ואפילו חצים ופיירבול. זה קלף מאוד מאוד טריקי שאם תשימו אותו בתזמון טוב ותדעו שלהריב אין זאפ, תוכלו להרוג את האליט ברברים מאוד בקלות. כמו שראיתם, סקרמי באמת עוצר אליט ברברים מאוד בקלות. האליט ברברים לא יכולים לעשות שום דבר נגד הסקרמי, אלא אם יש איתם איזה מחשב או איזה קלף ספל כמו זאפ, אך באמת לבדם הסקרמי נגד האליט ברברים מורידים אותם בקלות, וצריך להיערך בהתאם לקלפים של היריב. ולאחר שראינו את הסקרמי, אני רוצה להראות לכם קלף נוסף העוצר את האליט ברברים, קלף הפיירבול. הפיירבול לבדו לא עוצר את האליט ברברים, אך שילוב של שני קלפים, כלומר קלף ועוד הפיירבול, יכול בהחלט לעצור את האליט ברברים. אם תסתכלו טוב, פיירבול לא הורג אליט ברברים. גם אם תשימו פיירבול וגם אם תעיפו את האליט ברברים אחורה, האליט ברברים יישארו עם קצת חיים ועדיין יתקדמו למגדל ויקו בו לפחות פעמיים, שזה המון המון דמג'. כדי לעצור את האליט ברברים תצטרכו להשתמש בקלפים נוספים חוץ מהפיירבול. כלומר, אם תעשו שילוב של פיירבול ביחד עם לוג, פיירבול ביחד עם מגה מיניון, פיירבול עם אי ספיריט ועוד ארצ'רס, המון המון דברים שצריך ביחד עם הפיירבול, תוכלו לעצור את האליט ברברים באמת בלי שום סכנה. והיום בסרטון, הקלפים שאני באמת רוצה להציג בפניכם שעוצרים את האליט ברברים כמו שצריך, ואני אראה לכם גם דק עם הקלפים האלה, הם הטומסטון והאייס גולם. חברים, הטומסטון והאייס גולם זה שילוב מעולה שביחד עם קלפים נוספים מאוד זולים יכולים לעצור את האליט ברברים בשביל אליקסיר טרייד שווה. אליקסיר טרייד זה כאשר אתם מבזבזים אליקסיר כדי לעצור יחידה, ואליקסיר טרייד שווה זה אומר שאתם עוצרים את היחידה בפחות מהכסף שהיא עלתה. כלומר אתם עוצרים נגיד אליט ברברים בשלוש אליקסיר עם סקרמי, וזה מאוד שווה כי הרווחתם שלושה אליקסיר בזה שעצרתם אותם בזול. עכשיו אני רוצה להראות לכם את הדק חברים הזה. הדק הזה זה דק מאוד מאוד טוב בזמן האחרון, מאוד מאוד במטה, הרבה אנשים מפורסמים שחקו בו, כולל מאפין, כולל אלקטריפיי וכולל אני. מה שאתם רואים, אין בדק הזה, אין בדק הזה זאפ, אך לוג זה תחליף מעולה לזאפ אם אתם לא נגד אינפרנו טאוור. למרות שיש אייס גולם ואייס ספיריט שבאמת יכולים לעזור במקרים נגד אינפרנו טאוור, אני לא ראיתי הרבה אינפרנו טאוור בזמן האחרון, אז אנחנו שמים בדק לוג, תוכלו להחליף גם בזאפ. אם אין לכם את הלג'נדרי הזה, גם זאפ עובד בדק הזה. עכשיו, למה הדק הזה עוצר אליט ברברים? מכיוון שבדק הזה יש גם אייס גולם ויש גם טומסטון. הקלפים האלה עוצרים אליט ברברים מאוד מאוד ביעילות, מכיוון שאם שמים אייס גולם שיעצור את האליט ברברים והם ייגעו בו, כלומר יקעו בו, תוכלו לשים ביחד עם האייס גולם את המגה מיניון או את הארצ'רס, ובזמן שהאליט ברברים מרביצים לאייס גולם הם יורידו אותו מאוד מהר. הטומסטון טוב בדק מכיוון שהוא מושך את האליט ברברים אליו, שם סקלטונים שעוצרים אותם כמובן בדיוק כמו סקרמי, אך כמובן תמיד צריך להיערך למצב שהיריב ישים זאפ על הטומסטון, אך אחרי הזאפ צריך ישר לשים אייס גולם ואחד מהיחידות ההגנתיות. אנחנו הולכים לראות עכשיו משחק מאוד מאוד טוב נגד האליט ברברים. אני הולך ללמד אתכם טקטיקה מאוד מאוד יעילה שקוראים לה קייטינג. באנגלית קייטינג, מלשון עפיפון קייט. למה קוראים לזה ככה? מכיוון שאנחנו הולכים למשוך עם האייס גולם את האליט ברברים שורה שלמה לצד השני חברים. מישהו שם את האליט ברברים, אתם יכולים בטיימינג נכון ובמיקום נכון לשים את האייס גולם, למשוך אותם הצידה מהבניין, בדיוק כמו שמושכים פקה הצידה, ואתם הולכים לראות טריק מאוד מאוד טוב נגד האליט ברברים, ובכללי טריק מאוד חכם למשחק. אז בואו נעבור למשחק הריפליי שאני רוצה להראות לכם נגד האליט ברברים. במשחק שאתם רואים חברים, אני עליתי ל-4795 גביעים, שזה המון. זה היה נגד האליט ברברים, דקים אליט ברברים והוג, ובואו נראה מה עשינו. היריב מתחיל עם הוג ואייס ספיריט. אני שמתי את אייס גולם כדי שהאייס ספיריט שלו לא תגיע לבניין, וכמו שאתם רואים, הגנה מאוד בסיסית, ההוג שלו הקרה רק פעם אחת, וישר בגלל האייס גולם הלכתי להתקפה. כמו שאתם רואים, האייס גולם וההוג זה קומבו מעולה. שימו לב, רק בגלל האייס גולם ההוג נתן שני מכות, שזה מעולה. עכשיו אנחנו צריכים להגן כמובן גם ממגה מינון וגם מארצ'רס,
ארצ'רית שמתקדמת, אני החלטתי לשים פיירבול. בהסתכלות נוספת, יכולתי גם לשים מגה מיניון כדי לעצור את ההתקפה הזאת ולבזבז אליקסיר אחד פחות, אך כרגע המצב לא באמת משנה. אז אנחנו כרגע מחכים שהאליקסיר יתמלא, רוצים לראות מה היריב יעשה, לא יודעים שיש לו עדיין אליט ברברים, יודעים שההתקפה שלו מתבססת על הוג אי ספיריט. אז אנחנו נהיה מוכנים עם הטומסטון במקרה שהוא ישים הוג, כמו שאתם אומרים, הוא שם אי ספיריט, אז אני שמתי טומסטון כדי שסקלטון בודד ייקח את האי ספיריט. שימו לב איך הסקלטון הבודד הזה, אופ, האי ספיריט קפצה רק עליו. אז כבר היריב בזבז סתם אי ספיריט סתם באליקסיר בודד, וישר אני מנצל את הסקלטונים האלה שיצאו מהטומסטון להתקפה. כמו שאתם רואים, הוא שם אליט ברברים, וזה מעולה, כי האליט ברברים פגעו בסקלטונים שניצלתי מהטומסטון, והאוג נתן המון מכות. עכשיו כדי הגנה, שימו לב חברים, שמתי את האייס גולם בדיוק בשורה השנייה בקצה, וזה משך את האליט ברברים עד לשורה השנייה, והאליט ברברים נתן רק מכה אחת בבניין היותר חזק, ככה שזה באמת לא משנה. בואו נעצור שנייה. אנחנו הולכים עכשיו לראות ריפליי של מה שקרה פה. אנחנו רואים אליט ברברים מתקרבים אל הגשר. אני יודע שיש לי מגה מיניון, סליחה חבר'ה, אייס גולם, ורואה את האליט ברברים מתקרבים. אני מחכה לזמן הנכון, לשנייה הנכונה שהם עוברים את הגשר, בשנייה שהם עולים על הגשר, אנחנו לוקחים את האייס גולם, שמים אותו בדיוק בקצה של החצי הימני. כלומר, אנחנו רואים את האליט ברברים בצד שמאל, אנחנו לוקחים את האייס גולם, עם האצבע מכינים אותו על הריבוע הכי קיצוני בצד שלי באמצע, אך בצד ימין. אם תיקחו כל חייל ותשימו אותו באמצע בצד שלכם, אתם תראו שאי אפשר לשים אותו בדיוק באמצע. אפשר לשים אותו בדיוק באמצע קצת שמאלה או בדיוק באמצע קצת ימינה. אז אנחנו שמים אותו קצת ימינה כדי שהאייס גולם לא ילך שמאלה אלא ימינה, ועל ידי כך שעשינו את זה בטיימינג הנכון, בשנייה שהאליט ברברים עלו על הגשר, שחררתי אותו. ככה שהוא הופיע, לוקח לו חצי שנייה להופיע, כשהוא הופיע הם כבר עברו את הגשר. כמו שראיתם, הוא מושך אותם עכשיו הצידה אל הגשר השני, ואז שני המבנים ביחד תוקפים אותם, ובגלל שהם כל כך חזקים, צריך להוסיף גם מגה מיניון או ארצ'רס, ואנחנו בזבזנו רק 5 אליקסיר נגד 6, והמגה מיניון שלנו יכול לעבור להתקפה עם כל דבר שיש לכם, אם זה ג'יינט, אם זה הוג וכולי. אז באמת, זה אחלה טקטיקה, ואנחנו עכשיו נמשיך את הריפליי של המשחק. לטקטיקה שראיתם עכשיו קוראים קייטינג, ככה מושכים בעצם דמות הצידה. והיריב שלנו ישר יוצא להתקפת הוג עם אייס גולם, אנחנו נשים טומבסטון ונמשוך אותו הצידה, וארצ'רס כדי להוריד את ההוג. מכיוון שההוג באמת המון המון חיים, שמתי גם אייס ספיריט כדי לסיים את ההגנה, וזה היה מאוד יפה. עכשיו הארצ'רס מתקרבים, נשים אייס גולם, לא צריך להסתבך, הם יורות על אייס גולם, בזמן הזה הבניין שלי יורה עליהם, ואני הרווחתי אליקסיר מכיוון שבזבזתי 2 וההתקפה שלו הייתה 3. וישר ניצלתי את אייס גולם לצאת למתקפה, כמו שאתם רואים, ההוג פגע פעם אחת שזה מעולה. עכשיו צריך עוד פעם להגן נגד האליט ברברים. מכיוון שאתם רואים שיש גם אליט ברברים וגם מגה מיניון, תמיד תשימו פיירבול. אין סיבה לא לשים פיירבול על 6 ועוד 3. כלומר 9 אליקסיר, אם תשימו 4, שזה פיירבול, אתם מרוויחים 5, ותוסיפו משהו קטן בשביל לסיים את ההגנה, וזה באמת מאוד מאוד שווה. כרגיל מתקפה אייס גולם הוג, כמו שאתם רואים, כל פעם ההוג נותן מכה וזה מאוד משמעותי. עכשיו אנחנו עוד פעם מחכים בשביל הוג, רואים שהוא לא מגיע, אז זורקים פיירבול ופספסנו את האליט ברברים, אך זה לא נורא, אנחנו נשים אייס ספיריט למשוך אותם, נשים אייס גולם שהם ירביצו לו, וכמו שאתם רואים, בדיוק כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, אייס גולם מקבל את המכות וארצ'ריות מרביצות בזמן הזה לאליט ברברים. אני יצאתי להתקפת הוג, שמתי לוג כדי אולי לפגוע באי ספיריט, כמו שאתם פספסתי, אך עוד פעם ההוג פוגע מכה. חבר'ה, שימו לב, במהלך המשחק ההוג פגע פעם אחת, ועוד פעם אחת, ועוד פעמיים, ועוד פעמיים, ובגלל שעשינו את זה עכשיו, או חברים, כמו שאתם פה עשיתי טעות, שמתי את הפיירבול, ובכך העפתי את ההוג קדימה, ובגלל שהעפתי אותו קדימה, אז שמתי את הטומסטון רחוק מדי, והוא לא הגיע לשם, אך באמת, אני הייתי בהובלה מאוד גדולה במשחק, לכן הטעות הזאת לא הייתה קריטית. שמתי לוג, ונסיים את המשחק עם פיירבול. וככה ניצחנו את המשחק נגד הוג ואליט ברברים. יש לציין חברים, שבאמת הטקטיקה עם הדק הזה שהצגתי בפניכם, היא כרגע, אני הצגתי את הדק בעצם רק כדי להראות לכם איך עוצרים אליט ברברים, אך הדק הזה הוא באמת מעולה גם נגד האליט ברברים שחזקים מאוד במטה האחרונה. אני רוצה להגיד לכם שהדק הזה הוא מעולה, כמו שראיתם ההתקפות בדק הזה זה רק הוג עם אייס גולם, ואפשר לזרוק שם איזה אייס ספיריט וספלים. כלומר כל מה שעושים זה שמים אייס גולם ומאחוריו הוג, בדיוק כמו שהראיתי בטופ 5, כקלפים בטופ 5 במשחק. הקומבו הזה של קודם אייס גולם ומאחוריו הוג ריידר הוא מעולה, צריך רק להוסיף איזה ספל לפעמים, כי יש איזה מגה מיניון, איזה ארצ'ר, איזה אייס ספיריט וכולי, אפשר לזרוק שם גם אייס ספיריט, וזה מאוד מאוד דק חזק. ההגנה מתבססת כמובן על טומסטון ועל מגה מיניון ארצ'רס. אייס גולם זה גם קלף הגנתי מאוד מאוד חזק, כמו שראיתם, התקדמו ארצ'רס לבניין, כדי לעצור אותם פשוט שמתי אייס גולם. יכולתי גם לשים אייס ספיריט אם היה לי, אך לא היה לי, אז אייס גולם לוקח מהם את הדמג' בזמן שהבניין יורה עליהם, כמובן צריך לחכות שהם יעברו את החצי, אך באמת קלף מאוד מאוד יעיל. זה הדק שלנו להיום חברים, דק מעולה שיוצר אליט ברברים, דק מאוד טוב, מאוד זול,
יש בו רק לג'נדרי אחד, דלוג, מי שלא רוצה יכול לשים זאפ, אני אישית מעדיף דלוג, זה באמת לא עד כדי כך קריטי. היתרון של לוג זה שהוא עוצר טומסטון הרבה יותר טוב מזאפ, כי הוא מוריד גם את הטומסטון וגם את הסקלטונים, אם משתמשים בו בטיימינג נכון, אך זאפ עוצר אינפרנו טאוור, אתם יכולים בהתאם להשתמש בספל שאהוב עליכם. אז זה היה הסרטון שלנו להיום, חברים, הצגנו דק מעולה לגלובל, לגרנד צ'אלנג' ואפילו לטורנירים. הצגנו כמה דרכים איך לעתור את האליט ברבריאנס, הקלף החדש והמטורף הזה שכולם משתמשים בו בכמה דרכים שונות. בשביל עוד סרטונים כאלה על איך לעצור קלף או אפילו על הסברים של דקים, אל תשכחו לתת בסאב ובלייק כדי שאני אדע שאתם רוצים עוד כאלה. אז אני הייתי דני דקלש, אנחנו נתראה בסרטון הבא, חברים, יאללה ביי.